אז בעצם דיברנו עד עכשיו על כמה דברים שהם מאוד מאוד בסיסיים. שוב, כל הזמן חוזר, זה כאילו זה בסיסים ביציבה ובתנועה לתפיסתי, ושוב, כמו שאני רואה, אז כל מה שנכון ליציבה ולתנועה נכון בעצם לכל דבר בחיים שלנו. ופשוט, רגע, אני אעשה את זה כאן. אז בעצם הדברים הם, כן, אם אנחנו חוזרים על הבסיס של הבסיס, מבחינתי זה התמיכה. בסדר? התמיכה הזאת, הדבר הזה שאנחנו רוצים להיות מחוברים לאדמה. אוקיי? אנחנו רוצים להרגיש את החיבור לאדמה. שראינו שיש לזה כמה רבדים, כן? שזה גם ברמה הזאת של להרגיש תמיכה, להרגיש שיש לי מקום לנוח אליו, למקום לצמוח ממנו. כן? זה כאילו זה הבית שלי. עכשיו בינתיים גם שלחו לי גם ככה שולחים לי כזה כל מיני דברים, אז גם על זה שבדיוק איזה מורחת לצ'יקונג בדיוק דיברה על הדבר הזה שדווקא כשהלב ככה כואב או ככה, אז דווקא חשוב להתקרקע ולהתחבר לאדמה. וזה הכל חלק מהתמיכה, כי בעצם ברמה מסוימת מעפר באנו, אז כאילו, וגם אתם יודעים, מעפר באנו ולעפר נשוב, זה לא רק בהתחלת החיים שלנו ובסוף החיים שלנו, כן? זה בכל רגע. כן, אנחנו באים מהעפר ושבים אליו, זאת אומרת, זה הכוחות שפועלים בו זמנית, הכוח המשיכה, ה-ground reaction force, זה אותו דבר, שוב, גם ברמה הרגשית. אז חיבור לאדמה ותמיכה ולהרגיש תמיכה ולהרגיש שאנחנו נתמכים, בסיס מאוד מאוד חשוב. עכשיו, זה להרגיש ולזכור את זה באמת, כל הזמן. ואז מתוך המקום הזה שיש לנו תמיכה, אז אנחנו בעצם כבר יכולים להבין או להגיד, כאילו יש משהו גדול ממני שמחזיק אותי. יש את האדמה. כן, ואם יש לי אדמה שתומכת בי, זה אומר שאני יכול כאילו לעזוב את המקום הזה שבו אני מנסה כל הזמן להחזיק מעמד, להחזיק שליטה, להחזיק ברגשות שלי. לדעת, כן, מה צריך לקרות, לאן אני הולך, אני פשוט מאפשר לדברים לקרות. וזה בעצם הדבר המאוד מאוד משמעותי שאני מרגיש שכרגע, בזמן הזה, זה כאילו, זה הדבר, כן, בעקרונות של היציבה והתנועה, קוראים לזה השחרור, ההרפייה, ה-undo, ה-letting go הזה של כל ההחזקות. פה, בתקופה ההזויה הזאת, המקום הזה שבו אני מאפשר לעצמי לא לדעת, לא להבין, לא לנסות לדעת ולא לנסות להבין, אלא פשוט להיות. כאילו להיות אורגניזם בתוך, כן? כאילו להיות כאילו, כמו נגיד טיפה באוקיינוס, נגיד, כן, אם אנחנו חושבים על כל החיים כל מכלול החיים, כאיזשהו אורגניזם אחד גדול, כן, שאנחנו כמו תא, כן, כי אתם יודעים, כמו שיש לנו בגוף שלנו, יש מאות מיליארדים של תאים, אפשר להתייחס לזה שכל אחד מאיתנו הוא איזשהו תא בתוך הדבר הגדול הזה שנקרא חיים, שזה לא במקום שכל אחד מאיתנו הוא. כל החיים עצמם, אבל רק בשביל ההבנה הזאת. ואז בעצם כשאני טיפה בים, אני פשוט רוצה להיות. אני רוצה להיות מי שאני, ומה שקורה לי, אז אם עכשיו שערה, אז אני נסער, ואם יש, אם לא יודע מה, אם אין, אז הכל בסדר, ואם ככה, אז אני, כל מה שקורה, זה בסדר. ואני מדגיש את זה, כי שוב, כי אנחנו בימים כל כך הזויים, שאני חושב שכל ניסיון להתגבר על זה הוא כמו הניסיון לשחות נגד הזרם כשיש מערבולת.
כן, זו דוגמה שתמיד נותנים. כן, ידוע שכשיש מערבולת, הדבר היחיד, זה כל כך חזק, שהדבר היחיד שאני יכול לעשות זה להרפות ולאפשר למערבולת לקחת אותי. ואז בסופו של דבר היא תפלוט אותי. וזה בדיוק אותו דבר עכשיו ברמה הפנימית, הרגשית, כן? לשחרר, לאפשר לדבר הזה לקחת אותי, לאפשר לכל מה שצץ בדרך לצוץ, ופשוט פשוט להיות. ההבדל בעצם, כאילו אם אפשר להגיד מיטה או מטיפה במים, זה שלנו בתוך המקום הזה של השחרור, יש עדיין את המקום הזה של המודעות, של הנוכחות, שזה הקטע, זה מה שכאילו הופך אותנו למשהו שהוא כל כך, אני חושב, מיוחד. היכולת שלנו להיות נוכחים ולהיות מודעים לעצמנו. וזה המקום, זה המקום שצריך לשים על תשומת לב. אני חושב שנקדיש לזה ונדבר על זה עוד בנפרד, על הרעיון הזה של המודעות, על היכולת שלנו להיות מודעים. עכשיו, עוד דבר שחשוב לי להגיד, כי אתמול כזה, בזמן ששכבנו, אז ככה אמרתי, אוקיי, ולהרגיש מקום שיש בו החזקה, ואז אמרתי שנגיד אני מרגיש שאם אני עכשיו אשים תשומת לב בחזה שלי, אז אני אתחיל לבכות, וזה לא הייתה הכוונה שלי חלילה שאני מנסה להימנע מזה, אוקיי? להפך, אני, וזו נקודה שמאוד חשוב לי להדגיש, כן, פשוט אתמול, בגלל שרציתי להישאר בפוקוס על ההסבר, אז בחרתי לרגע, רק לאותו תרגול, לא להיכנס למקום הזה, פשוט כדי שאני אוכל להמשיך להיות איתכם לגמרי בנוכחות. אבל אני חושב שבתקופה הזאת במיוחד, תמיד, אבל בתקופה הזאת במיוחד, כשרגש מגיע, אני חייב לאפשר לו, לתת לו מקום. כמו שבדיוק כמו שאמרנו אתמול במקום הזה של שכשאני מרגיש כאב, אני נותן לו מקום לביטוי. כשיש לי בכי, כשיש לי בכי, זה דבר מאוד, אני חושב שאחד הדברים החזקים פה בהקשר הזה, כן? לא לנסות להיות גיבורים, לא לנסות להחזיק את זה, לא לנסות, זה לא, אין בזה כלום בניסיון להדחיק את זה, כן? להפך, אם זה בא, לאפשר לזה לצאת דרכי. מאוד מאוד חשוב. בסדר? זה, ההחזקה של זה היא עושה ההפך, היא מאוד מאוד, זה פשוט עושה את ההפך, בסדר? זה יוצר את ההפך, זה תוקע את האנרגיה במקום לאפשר לה לזרום. אז בעצם אנחנו רוצים שוב להיות בדברים, לאפשר להם, לתת להם לעבור דרכנו, ובשום אופן, בשום אופן לא לנסות to suppress it, להדחיק את זה, להקטין את זה, שום דבר מהדברים האלה. כן? זה ממש, זה הבסיס לבריאות בכלל. ועכשיו, בתקופה הזאת, גם לבריאות נפשית אני חושב, כן? לבריאות נפשית. אז בעצם זה, אלה כמו אפשר להגיד עיקרי הדברים שדיברנו עליהם בפעמים האחרונות, והיה לי חשוב ככה לאסוף את זה וטיפה לחדד קצת את הדברים. עוד דבר שחשוב, אמרתי את זה כבר אני חושב שבהתחלה, אבל גם לגבי הקרקוע, הבסיס בהתחלה, זה מאוד טוב מי שיכול גם במשך היום לעמוד על אדמה יחף. אוקיי? לעמוד יחף על אדמה ולעשות את התרגול יחף על האדמה. גוט. אז בואו נראה אם יש עוד משהו ככה שאני רוצה להגיד, כי דווקא בכוונה אני לא רוצה להמיס עוד. אלא להביא את הדברים הבסיסיים שהם הם, הם, הם הכל. תראו, את הדברים האלה, זה חיים שלמים לתרגל את זה, כן? זה גם שוב ושוב חשוב לזכור את זה. לא, אין פה קסמים, ואנחנו רוצים פשוט לאט לאט ללמוד את זה,
לאפשר את זה כל יום עוד קצת, עוד צעד, עוד משהו שמאפשר לי להכיל, עוד רגע של חסד כזה שזה לא משנה שאם אחרי זה יבוא עוד משהו, עוד פעם קשה, אז עוד פעם נעשה את זה ועוד פעם ועוד פעם ועוד פעם. אוקיי? אז זהו, אז אני רוצה שהיום, היום נעשה את בעצם את התרגול שעשינו, כמו שעשינו אתמול בשכיבה, אני רוצה שנעשה את זה בעמידה. הסיבה היא, אני חושב שתרגול בעמידה הוא מאוד מאוד, סליחה, תרגול בשכיבה, הוא נותן לנו המון המון תמיכה, כמו שראינו, כן? ומאפשר לי באמת להרפות, ואני חושב שאני ממש ממליץ לכם, ככה, על בסיס יומי, לעשות תרגול כזה בשכיבה. העניין הוא שאנחנו לא תמיד מתאפשר לנו לשכב, ולפעמים אנחנו פשוט רוצים, אתם יודעים, לעשות גם, כאילו, במשך היום להצליח לעשות את זה, או אפילו לפעמים תוך כדי משהו, כן? זה עוד דבר שחשוב, עוד דבר שחשוב זה שתבינו שמה שאנחנו עושים פה נגיד בעשר דקות אפשר לעשות גם בחצי דקה, אפשר לעשות גם בעשר שניות. בסדר, זה גם נקודה מאוד חשובה. זה לא בהכרח שצריך מלא זמן. כל מה שאני מדבר פה הוא אפשר לעשות אותו עשר שניות, אפשר לעשות אותו שעתיים. אז בעצם אל תשימו שום גבולות ושום מסגרות ושום דבר. מה שאתם יכולים תעשו, וזה בדיוק, אני רואה את זה גם שאני לפעמים את הדבר הזה ואת האפשור ואת החיבור, אני לפעמים זה באמת 5 שניות, 10 שניות שאני מרגיש את זה, ועושה את הדבר הזה, בסדר? ומאפשר לזה. מי שלא יכול להיות על החול שלא יהיה, זה לא קריטי, כן? זה לא יהרג ובל יעבור. אני רק אומר, אם יש לכם אפשרות, אם אתם יכולים לרדת מתישהו, אם אתם בקומה הזה, ולרדת ולעמוד קצת על החול, יש לזה ערך בפני עצמו, שהוא גם מתחיל להיות מוכח מחקרית, וגם אני פשוט רואה מעצמי שזה, יש משהו, עם האדמה, יש עליה. אוקיי, אז היום, כמו שאמרתי, נעשה את אותו התכווננות כמו פעם שעברה, שעשינו בשכיבה, ונחפש לעשות את זה בעמידה. זה יהיה אותו דבר, פשוט בסיס יותר קטן, אז בעצם זה גם, זה מכניס עוד איזה עניין עם ה... זאת אומרת, זה מבחינת היציבה זה אחרת, כן? מבחינת התרגול זה אותו תרגול. אפשר לעשות את זה גם על כיסא, בסדר? אתם באותה מידה יכולים לעשות את זה על כיסא, באותה מידה. מי שעושה את זה על כיסא, אני כן ממליץ לא לשבת כזה ככה על הכיסא, אלא להיות בנוחות בצורה כזאת שתאפשר לכם את ההקשבה שלכם. אוקיי? ומי שעושה את זה על כיסא, אז כל מה שאני מדבר עליו, על החיבור לאדמה, דרך הכפות, אז בשבילכם זה דרך עצמות האגן וכפות הרגליים. אוקיי? אז אנחנו עומדים ואנחנו מרגישים את החיבור. ושוב, מביאים תשומת לב לתמיכה. וממש מרגישים אותה. מרגישים אותה שהיא שם. אתם יכולים literally לחוש בה. אני רוצה שתחושו בתמיכה. עם כפות הרגליים. כאילו ממש כמו שאפשר, אני רק מדגים, כן? כמו שאני יכול לשים את הידיים על הרצפה ולהרגיש את היציבות שלה ולמשש אותה, אנחנו עושים את זה עם הרגליים. תרגישו את התמיכה הזו. תרגישו שיש משהו שתומך בכם, משהו שאתם יכולים להרפות אליו. נפלא. אני רוצה להגיד, זה כל כך משמח אותי לראות שיש פה ילדים, ילדות, נערים, נערות. ממש כיף.
אז אנחנו מרגישים את התמיכה. ואנחנו מנסים כאילו להשתחרר אליה. כמו שעשינו בשכיבה, ששכבנו, והגוף היה יותר קל להרפות, אנחנו מחפשים גם פה. עכשיו, לא, זה לא עכשיו איזה משהו ככה לקחת אותו לאיזשהו, איזה משימה כזאת. פשוט לחפש איך הכי נעים לי שהבטן שלי נתמכת, שאני מרגיש את הבטן, את הגב, שהכל נתמך, יורד לאדמה, שהחזה משוחרר ונתמך ויורד לאדמה. אין בעצם הכל. עכשיו זוכרים שגם אמרנו, שדיברנו על זה שהכל בעצם הולך הפוך. אז בעצם כדי להשתחרר וכדי לצמוח, אני דווקא רוצה לנוח פנימה לתוך האדמה. אנחנו אז משתחררים, וממש לחפש את המקומות האלה, ושוב, זה חיפוש שהוא הוא אינסופי, אבל איך אני באמת מרגיש בבית על התמיכה הזו? אוקיי? וכשזה קורה, אז שוב, אז אנחנו יכולים לעשות כל מיני, להרגיש את הגוף בכל מיני מקומות, אבל היום אני דווקא, היום אני כן רוצה שנלך לחזה. היום אני כן רוצה שנרגיש, ממש נעשה מין פרקטיקה שהיא כבר, אני כל הזמן מדבר בוא נרגיש את הגוף, בוא נרגיש את הגוף, אבל אני כן רוצה שנחבר את זה גם לכל דבר רגשי שיהיה, פשוט כדי שזה יהיה לכם, לכולנו, זמין לעבוד עם זה בכל רגע ביום. כי אתם יודעים גם, הרבה פעמים זה בא אלינו, אנחנו לא מזמינים את זה. עכשיו זה פתאום קורה משהו או לא קורה, פתאום משהו, פשוט פתאום אנחנו מוצפים ב, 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 בפחד, בעצב, בלחץ. מה אנחנו עושים עם זה? את זה. בסדר? ממש את זה. אז אני מרגיש את החיבור, אני נתמך אליו, אני מביא תשומת לב לחזה. אתם יכולים לשים ידיים על החזה, או פשוט להביא תשומת לב לחזה, ותחפשו להרגיש איפה בחזה יש לכם מתח. וזה יכול להיות קדמת החזה, זה יכול להיות אחורי החזה. החזה זה מקום שהרבה פעמים רגשות נמצאות בו, כן? זה יכול להיות בעוד מקומות בגוף, אבל בחזה זה די, מה שנקרא, שכיח או קלאסי, כן? ואז מה אנחנו עושים? אז אנחנו מרגישים איזשהו מקום בחזה עכשיו, וזה יכול להיות מאוד מאוד לא נעים. מאוד לא נעים. אבל אנחנו כל הזמן מזכירים לעצמנו, אנחנו בטוחים. אנחנו על התמיכה. מה זה בטוחים? זה לא עכשיו איזשהו, אנחנו נתמכים. אז אני מרגיש מקום בחזה שיש לי בו מתח. אני מביא נוכחות לשם. אני יודע שאני מרגיש שהנטייה שלי היא לברוח. אבל אני לא בורח. להפך, אני מחבק. אני מחבק את המקום הזה. שאני מרגיש בו את העומס, את המתח, את ההתכווצות, את ה... אני פשוט מביא לו נוכחות, שוב, לא בורח ממנו, אלא כאילו בא לקראתו, ולא מנסה להחליש אותו, אלא נותן לו לגמרי ביטוי מלא ומושלם. ומה שצץ צץ, ומה שעולה בי עולה, אני מאפשר לזה לקרות. אני מאפשר לעצמי לפרוק, לא להחזיק שום הרגשה, אלא לתת לה לעבור דרכי.
אני אוהב אותה כמו כל הרגשה שיש בי, אפילו אם היא לא נעימה. אני אוהב אותה כי היא חלק ממני עכשיו. אני נותן לה ביטוי. אני מאפשר לכל מה שרוצה לקרות, לקרות. ואני מחפש כל הזמן את ה... במקביל לביטוי הזה שאני נותן לתחושה, אני מחפש להרגיש את האדמה. אני מחבר אותה לאדמה. ואני פשוט איתה, במה שקורה, אם היא תזוז פתאום ותעבור למקום אחר בגוף, אני זורם איתה. אם בזמן שאני נוכח בתחושה, או בקיבוץ, או בכל דבר, כן, זה כבר, שוב, אנחנו רואים בשלב מסוים אין הבדל. אנחנו לא באמת יכולים לזהות, או יכולים, אבל כאילו אין, כאילו אם זה קיבוץ פיזי או קיבוץ רגשי. הם כבר ביחד, הם אחד שמה. ואני לא צריך לתת לזה שמות, ואני לא צריך להגדיר את זה, אני רק נוכח. ואני מחבר את זה לאדמה. האדמה היא כאילו כמו הרקה שיכולה להכיל הכל. אני לא מנסה להתמודד עם זה, אני מוליך. זה מקום של המון עוצמה. המון. היכולת להרפות מול דברים כאלה דורשת עוצמה מטורפת. לא להיות חזק מול זה, כי זה כמו מערבולת, זה יהיה חזק ממני בסוף. להכיל את זה, לשחרר לתוך המערבולת הרגשית הזאת או הפיזית. לאפשר לה לעבור דרכי. לחבק אותה ולחבר אותה לאדמה. כמה שאפשר להרפות מולה. להכיל אותה ולקבל אותה. ואם אנחנו עושים את זה בענווה ובשיא הפשטות, ופשוט נוכחים, אז אנחנו רואים שזה מקבל ביטוי, ואז בשלב מסוים זה פשוט משתנה, משתחרר, משהו קורה. וזה גם כאילו התשובה לשאלה כמה זמן נגיד לעשות את זה. אז לעשות את זה פשוט עד שאנחנו מרגישים שזה, לא יודע אם להגיד מיצה את עצמו, כי זה לא, מיצה זה לא מילה טובה בהקשר הזה, אבל עד שזה כאילו חולף, עד שהמערבולת מסתיימת. ושוב אפשר לעשות את זה בשכיבה, בישיבה, אבל חשוב היה לי לעשות את זה בעמידה, כי זה כאילו הופך את זה למשהו שהוא יותר. ריאלי ליום יום שלנו, שאנחנו יכולים לעשות את זה תוך ממש. כאילו לעשות רגע פשיק לעשות. וגם כמובן יכולים תוך כדי, אם אתם מרגישים שאתם צריכים לעבור לשכיבה או משהו כזה, גם לעשות את זה שלכם. הרעיון הוא מאוד ברור. להרגיש, לאפשר, להכיל, להיות. ולהכיל זה לא ממקום של להכיל את זה.
כמו להכיל, כמו שאני מיכל, ואז יש, אני מתמלא מתמלא בזה. זה יותר להכיל ממקום של הכלה, שזה פשוט זה עובר דרכי. אם אני מיכל, אני מתמלא בסוף. אבל אם זה עובר דרכי, אז זה יכול להיות, זה אינסופי, מה שאני יכול להכיל. קח קצת נשימות כדי, קודם כל, כמו אתמול, אם מישהו רוצה להישאר עם זה, תישארו. אם אתם מרגישים שיש עוד זמן בשבילכם, קחו את הזמן. אני כרגע מתחיל להביא את זה לידי סיום, פשוט כדי להתאים את עצמי למסגרת הזמן שככה אני מנסה לעמוד בה בסך הכל. עכשיו נחזור טיפה לסוכרים את הנשימה שעשינו בפעם הראשונה של הפעימה הזו. אז טיפה להרגיש את ההתרחבות ואת ההתכנסות. מאוד בפשטות, מתוך החיבור לאדמה. ידיים מלוות. זה פשוט עוזר עוד להזרים את האנרגיה בכל הגוף. כשאנחנו מדברים אנרגיה, שוב, לא משהו עכשיו מיסטי. מקום שהרגשנו כואב, מקום שהיה אנרגיה מרוכזת בו. אז זה פשוט עוד עוזר לה להשתחרר, למרות שאני מאמין שאתם כבר מרגישים הרבה יותר טוב בגוף אחרת או לפני קצת. מעולה. ניקח עוד נשימה ככה, נאסוף את כל העולם ונעביר שוב דרכנו, לא לעצור את זה, לא להכיל את זה ברמה של להיות כלי קיבול אלא צינור. אני אוסף את כל העולם ומעביר דרכי לאדמה. עוד פעם אחת, וממש להרגיש איך זה שוטף אותנו. אוסף מהכל ושוטף. ושנייה לעמוד. מדהים. מדהים, איזה יופי. אני ממש מרגיש שקורה איתכם משהו מדהים ביחד. אנחנו עושים את זה ביחד. אז זה הדבר. כמו שאמרתי, אפשר לעשות את מה שעשינו עכשיו, אפשר לעשות אותו גם בעשר שניות. ברבע דקה, בחצי דקה, אבל כן, במיוחד בתקופה הזו, כשמרגישים איזשהו עומס רגשי, לא לדחות את זה. באותו רגע שמרגישים את זה, תעשו את הדבר הזה, זו ההמלצה שלי. באותו רגע שאתם מרגישים, לא שנייה אחרי גם. כן? זה בא, אז תנו לזה את המקום שזה. שוב, אפשר לעשות את זה בכל מקום, אפשר לעשות את זה בכל מצב, אפשר לעשות את זה בכל טווח זמן. ופשוט לאפשר לזה לקרות, לאפשר לזה, תלמדו עוד ועוד לאפשר דברים לעבור דרככם, זה מטורף מה שזה עושה. ועוד דבר חשוב שאני רק אזכיר, אני מאמין שאתם חווים עכשיו איזושהי
משהו אחר קצת, כן, איזשהו משהו אחר בגוף. זה שאחרי זה זה יחזור, זה לא, בכלל לא, אין, זה לא משנה, כן? כי ככה זה בטוח יחזור. זה לא, אין תרופה שהופכת הכל פתאום לזה. אבל כל פעם אנחנו עושים את זה עוד פעם ועוד פעם, ותראו שזה, אבל זה משתנה, זה לא כאילו עכשיו סיזיפי, סיזיפי כזה. זה כל פעם אתם, זה נהיה יותר, זה יהיה אחר, אתם גודלים, אתם יכולים להכיל יותר. טוב? מהממים. תודה רבה, תודה שאתם פה, חיבוק גדול. ימים טובים. נפגש.